אהלן, אני איילה פאר, אני שליחת הלל באוסטין, טקסס. אני בת 27, במקור ממושב קדרון, שזה בין רחובות לאשדוד ככה. בשלוש שנים האחרונות גרתי בירושלים, למדתי פסיכולוגיה ותקשורת באוניברסיטה העברית, ואז עברתי הנה. אני נשואה כמעט שנה, בעלי היקר עד מאוד לומד פה באוניברסיטה, עושה פה דוקטורט. מה שאתם רואים מסביב ככה קצת זה הבית שלנו, הבית הצנוע שקיבלנו מההלל, כולל מכונת הלחם האהובה על היד מאוד. כמו שאמרתי, אני שליחת הלל, אני עובדת באוניברסיטת טקסס, כמו שאפשר לראות מהחולצה המדהימה שלי, חולצת לונג-הורנס, זה הסמל של טקסס, של האוניברסיטה. אני עובדת בעיקר עם קבוצה שנקראת Texans for Israel, שזו קבוצה פרו-ישראלית שעושה הסברה, קצת פעילויות תרבותיות, קצת עברית, כל מיני דברים כאלה. ובנוסף אני עושה את שאר הדברים הרגילים ששליחי הלל עושים, ליווי תגלית, קידום תוכניות מסע, כל מיני דברים כאלה. נראה לי שזה בגדול על עצמי. זהו, שיהיה שבוע טוב. ביי ביי.